הרבה שנים. האורחת השלישית שלנו תהיה הדוקטור אביטל מושינסקי, פסיכולוגית קלינית, מחברת הספר מיום כיפורים זה עד יום כיפורים הבא, רומן בסיפורים המתרחשים בחגי לוח השנה העברי, שיחה בשבת שבין ימי הזיכרון. האורח השני שלנו הוא קצין בכיר במשטרת ישראל לשעבר, תנ"צ בדימוס אבי נוימן, ראש היחידה הכלכלית בלהב 433, מנהל הרשות להגנת העדים לשעבר, בעקבות ספרו של חברי העיתונאי מוטי אקסמי, שכתב ספר ששמו מפלג תשאול. הספר הזה גם, אם תרצו, ניתן לרכוש אותו בתום שבת תרבות בשולחן בכניסה לאולם. אם כן, בעקבות ספרו של מוטי אקסמי מפלג תשאול, סיפורן של פרשיות סוערות בפשע הישראלי מנקודת מבטו של קצין משטרה עתיר זכויות. ברוך הבא, תת ניצב נוימן. והאורחת הראשונה שלנו כבר נמצאת איתנו, אני שמח להגיד בוקר טוב, לדליה פורן, ילידת ירושלים, לקראת יום הזיכרון לשואה ולגבורה שהיה השבוע, סיפור על חסידת אומות העולם שתחילתו בחלום והמשכו במציאות מפתיעה. דליה, בוקר טוב ושבת שלום. מיקרופון. בוקר טוב. רגע. בוקר טוב ושבת שלום. תחזרי אחריי. בוקר טוב ושבת שלום. ברוכה הבאה. סיפור המעשה, לפני שנתגלגל אליו, מתחיל בזה שפגשתי את דליה בשכונתי גבעת משואה באקראי, וגלגלה שיחה מרתקת, ואמרתי לה, תשמעי, זה לשבת תרבות. והיא אמרה, אני מתביישת, מה שאני הרבה מקבל מאנשים שאינם ככה כמוני באים ומדברים ואין להם פחד במה. ועבדתי עליה שנתיים. לפחות. תראו, אף פעם לא חיזרתי ככה אחרי בחורה. נערה. נערה. תדייק. נערה יפה, עיניים מירושלים. אז היא התכוונה שבסוף היא תגיד כן, זה לקח זמן, אבל הסיפור הוא סיפור מיוחד. אז דליה פורן, נתחיל בשאלה הראשונה, ספרי על עצמך, איפה נולדת, איפה גדלת, איפה למדת. אני ילידת 1952, עכשיו כל אחד מגלגל במוח עד כמה היא. היא בת 74. נולדתי בירושלים, אחי פה, יש לי אח שגדול ממני ב3 שנים. איפה אחיך? הנה אחי, תרים יד. תרים יד, כל הכבוד. נולדנו בירושלים, היינו באמת, הלכנו לגימנסיה 12 שנה, מכיתה א' עד כיתה י"ב. גרנו ברחביה ומאוד דאגו שנהיה תרבותיים ולהשקיע בנו, שנלך לחוגים, אחי ניגן, אני ניגנתי, רק הייתי בלט, שנלך לצופים. הצבריות הייתה מאוד מאוד חשובה להורים. הרגשנו שיש איזה מין הפרדה כזו של שם ושל פה, כאל שם, לא סיפור. התחלנו את הסיפור מזה שידענו שאבא עלה בשנת 36, בדיעבד זה העלייה החמישית, לפני השואה, ואמא היא ניצולת שואה. זה כל מה שידענו. איפה נולדה? אמא נולדה בבריסל בבלגיה. Parlez-vous le français? Oui, bien sûr. Bien sûr. Moi, je ne parle pas encore le français. אוקיי, אז היא ילידת בריסל. נכון. וכל יום השואה, כל יום שהיה יום שואה, היה לה משפט שחזרה עליו, היה לנו מזל גדול. ככה אמא אמרה. כן, אמא, מה זה היה לנו? היה לנו מזל גדול. עכשיו לנו, זה סבא סבתא שלי, ההורים של אמא. איזה משפחה? פוירשטיין. פוירשטיין. שברחו מבריסל לדרום צרפת, משום שגם הרבה הולנדים ובלגים, זה היה אזור שנכבש אחרון. לפרובנס? לפרובנס, לבל פרובנס, הפסטורלית שכבר הייתי שם 4 פעמים מאז. מומלץ. אז אמא שעליה אנחנו מדברים בסיפור היום, ברחה מבריסל לדרום צרפת. נכון. בימי השואה באמת כשהילדים שלי, אחד מהם הבינוני פה, ארז, מציג את כולם, גדלו והייתה עבודת שורשים בכיתה ז', אני מצרה שהיום כבר אין את זה כי זה באמת חשוב בעיניי. יש. לא השורשים שלך, שורשים שלך. החביאו טייפ מנהלים קטן מאחורי הגב, ואמא אמרה את השם קוויון, שזה שם הכפר. קוויון? קוויון, על יד אביניון. אביניון זה עיר ידועה. ידענו בדרום צרפת, היא אמרה, הייתה אישה כפרייה אחת טובה, שפתחה את החווה שלה, היו לה סוסים, תרנגולות, גינת ירק, והחביר אותנו, את בובון בון פאפה, סבא וסבתא ואותי.
ככה 4 סיפרה. שנים, כן. זה בעצם האקציה ליהודי בלגיה התחילה ב-1941. אמא הייתה בת 21, היא נולדה ב-1920. עד גיל 25 שלה, שנים היפות. 4 שנים, היא שהתה בכפר בקומת קרקע, היינו שם, ראינו איפה. זה להמשך, נגיע לזה. אז בואי נגיע עכשיו, אחרי שהבנו את הרקע, לחלום ופשרו. אוקיי. מה היה בחלום? שלך. החלום שלי. ההורים נפטרו בשנת 2005, שני הוריי בהפרש של 10 ימים, זה סיפור אחר. אמא הופיעה לי בחלום, אמא. נכון, ואמרה את השם וירג'יני גומבה, וירג'יני גומבה. וואלה. ואבא. שזה שם של אישה נכון. בצרפתית. הבנתי שהיא זרקה לי רמז, ושאני חייבת לחקור מי ומה. 2005 התחיל האינטרנט, הכפר הוא קוויון, אני מדברת צרפתית אבל לא כל כך כותבת, למרות שעשינו בגרות בצרפתית, יש לי פה כמה חברים מהגימנסיה. קוויון זה עם דובל אל, 2 אל. ויש לנו פה קוויונז אחד, איש מקוויון. רגע, כלומר, אמא לא אמרה לך בחייה את שם הגברת? אני לא יודעת, אני אבל לא בחלום יכולה היא אמרה לך. לחתור, יכול להיות שפעם אחת היא תבואי אמרה. בחלום אומרים, היא באה בחלום ואמרה לך נכון. שם של אישה מצרפת. נכון. אוקיי, שם תתקדמי. צרפתי. אני מחפשת באינטרנט קוויון דובלל, קשה מאוד, ואני מצלצלת לארכיון בעירייה, עיירה, לא ידעתי מי ומה זה, אבל מצאתי את מספר הטלפון, לקחתי יום הצהרה קוראים לזה, אז עבדתי באיזה מקום, הייתי מאוד נרגשת. אני מצלצלת ומבקשת את הארכיון, כי הבנתי שרוב המסמכים נמצאים בארכיון, לא אצל ראש העיר מתחת לשולחן. נותנים לי את הארכיון, אני אומרת בונז'ור, זה פרלה דה ז'רוזלם, je m'appelle דליה פורן. שקט, חשבתי שהקו התנותק, אז היה רק נייחים, עוד פעם 012 עם כל המספר. ואז אני שומעת שהיא שמה אותי על הרמקול, ומתחילה לקרוא לואיז, מארי, לכל מי שעובד איתה, כי מי צלצל לחור הקטן הזה, שכשהייתי שם ראיתי כמה הוא קטן מירושלים, never. רק כדי לעשות השוואה, זה כאילו שלספרייה במצפה רמון תתקשר איזה מדמוזל ברג'ית ותבקש לדבר. משהו אז כזה. הם היו מופתעים לגמרי. מאוד. אוקיי, אמרתי, תתקדמי. תקשיבי, אמא שלי נפטרה, ואני מאוד רוצה לדעת אם יש או הייתה בכפר אישה בשם וירג'יני גומבה בתקופת מלחמת העולם, מ-1941 עד 1945. חשוב לי לדעת. אמרתי, תתקשרי מחר, יש לנו ספר האוכלוסין. הבנתי שזה משהו כזה גדול בגודל חצי שולחן שהכל כתוב בכתב יד. ואכן עבר עוד יום של דופק 200 שלי, אני מצלצלתי, אומרת, כן, הייתה חוואית כזו, לא היו לה ילדים, הייתה אישה שגרה בתחילת הכפר, כנראה שסבא שלי דפק על הדלתות וכמה לא נענו, והיא נענתה. היא פתחה את הדלת. פתחה את הדלת לשלושתם. מי נכנס? אמא, אבא וסבא וסבתא. סבא. אמא, אבא לא, אמא, סבא וסבתא, 3 איש. 3 אנשים. וכולם דוברי צרפתית? כולם. ונכנסו אל הגברת. נכון. כן. היא אומרת לי, נפטרה בשנת 1979, שלום שלום, אורבואר, סוגרים. אין אורבואר, יש משהו, אני כמו שור. אני מצלצלת אליה שוב למחרת, אני אומרת לה, חשבתי על העיתון כל העיר. אולי יש איזה עיתון מקומי ששמים בתיבות או שמוכרים, כי איך הייתה התקשורת? לא היו פלאפונים, הנכדים שלי פה הם לא מבינים. לא היה. היה רדיו, היו עיתונים והיו שמועות. זהו, אז ככה חיו פעם. מה רצית לכתוב בעבודה? ביקשתי ממנה שיכתבו שכל היודע דבר על וירג'יני גומבה בין השנים 1941 ל-1945 שהתקשר למערכת. ואכן, יוזמה יפה. כן, ומי התקשרה התקשר? אחייניתה בשם קלודין, בת גיל שלי שהיא באמת כמו אחת. כולם לא יהודים כמובן. כן. קלודין מתקשרת. קלודין אומרת שהיא הכירה את דודה קצת, הייתה לה באמת דודה שהצילה גם מתנגדי משטר, הייתה אישה מאוד סולידריות, מאוד טובת לב, זה מה שהיא ידעה. הדודה הובילה אותה בחתונה, והיא נפטרה, ולא היו לה ילדים, וזה וזה וזה. זה וזה וזה וזה, עוברים כמה ימים, אני מקבלת במייל תמונות סרוקות שלי מגיל 4. שלך? שלי ושל אחי מטיול בירושלים. ככה איזה 4-5 תמונות. מה איך התברר? זה הגיע שם? התברר שכשווירג'יני נפטרה, האחיינית מצאה מעטפה חומה, והיו בה תמונות, ושאלו אותי, זאת את עם הטלטלים והזר על הראש? כן, זאת אני. טוב, כבר יודעים שאימא שלי התכתבה עם וירג'יני, ואמרה לה, עליתי ארצה, והתחתנתי, ויש לי 2 ילדים, אודי ודליה, אבל לא ידענו שהיה לה אימא קשר כל הזמן עם המצילה. כשאני אמרתי לה, לא פעם, בואי ניסע לקוויון, התשובה הייתה לא. בשבילה אמא זאת לא הייתה רצתה ממש לנסוע. לא. זאת הייתה תקופה מאוד אפלה, מאוד חרדתית, כאילו, עם כל
הפרובנס הפסטורלי, הפחד הזה זה כל הזמן. צריך להזכיר בהקשר הזה, דליה, שנשיא צרפת הקודם אמר, אנחנו הצרפתים לקחנו את יהודי צרפת לתחנת הרכבת בפריז ושלחנו אותם לאושוויץ. זה לא שהגרמנים נקשו בדלתות, הצרפתים זיהו והביאו אותם. אמא תמיד אמרה שדגול היה כמו היטלר, את אח שלה לקחו באמת למיידנק ולא נודע. כן. אז את אומרת שאמא פחדה ליצור קשר עם צרפת כי היא הרגישה את האחריות ההיסטורית של הצרפתים בנושא הסגרת יהודים. למרות שגורלה שפר עליה. ברור. אבל היא לא ראתה את האור שיצא מהסיפור הזה. טוב, ברגע שיש בית שאנחנו יודעים עליו, יש אישה שהיא... וירג'ין? לא, האחיינית קלודין. ארגנתי את כל המשפחה, אחי גיסתי ושני הילדים, אני ושלושת הילדים שלי, נוסעים. למה נוסעים? היה 2006, שנה אחרי מות ההורים. מצלמת וידאו, הכל לא היה עוד טלפונים. עדויות, כי החלטתי שלאישה מגיע חסידת אומות העולם, חייבים להגיע לוועדה ביד ושם, זה כל מה שחקרתי עם כל העדויות. אז מה בעצם הנצחת בביקור הזה ב-2006? עכשיו, קודם כל שהגענו לכפר זה היה משהו שאפשר לקרוא לו פסטיבל ישראל, במרכאות. הגיעה דליה מירושלים. כן, פסטיבל. ראש העיר הסתובב כמו טווס נפוח, לא ידע שהייתה לו אישה כזו. רדיו, איך קוראים לרדיו? כל ישראל, כל שלום. ראיינו אותנו, עיתונים, כתבות. היה איזה זינדין זידן, אתה בטח יודע. של המונדיאל. זינדין זידן, לא סתם אמר. יש לי את העיתון. אז הוא בכותרת של הפרובנס, ואנחנו לידו, משפחה יהודיה בעקבות המצילה של עמיקה בים. היינו מאוד מפורסמים. כלומר, הכפר היה גאה בעובדה שבת הכפר הצילה יהודים. נכון. כי היו הרבה מלשינים. היא פשוט שמרה את זה בסוד, וכשהגענו לשם ביקשתי לראיין את זקני הכפר. אז באמת ראיינו משפחה שגרה בקצה הכפר. שתבינו, קצה הכפר זה כמה קילומטרים טובים. יש שם מרחקים מבית לבית. הם זכרו שכששמעו שתהיה אקציה, וירג'יני ביקשה מהם להלין את שלושת האנשים. היא אומרת, היא שיתפה פעולה. היא שיתפה פעולה עם חברים שלה. היא התייחסה אליהם כאילו הם עצמה ובשרה. זאת אומרת שהיה לילה שבו הייתה אקציה גירוש היהודים למשלוח, שאימא שלך הוסתרה בבית צרפתי אחר. בדיוק. זה קרה לא פעם. זה קרה לא פעם. אז זה קצת משפר את התחושה שהצרפתים לא היו כאלה... פה ושם, כן. פה ושם, בכל זאת. כמה זמן? רגע שנייה, אני רוצה לספר, כשהגענו לכפר, הרושם הראשון שעלה לי בראש זה הסרט שוקולד של ז'נט גינוש, אני לא יודעת אם מישהו ראה, ואם לא אז שווה. יש שם קתדרלה יפה. יש שם כנסייה ומזרקה. היום אני יודעת שהמצע של ראש העיר זה אם ישתלו שם ציפורנים צהובות, ושל ראש העיר השני שמועמד עוד ציפורנים כתומות. על זה הם רבים. מי יזכה בבחירות בראש העיר? זה בערך מה שהם עושים. סדר היום של העורך החדשות הוא שונה. ברור. אבל את אומרת, הזכרת את הסרט הזה כי זה הזכיר לך את מבנה הכפר. נכון. דומה. לא זה, אבל דומה. מאוד דומה, זה היה ב-2006. אוקיי, טקס אצל ראש העיר וכל הסיפור. מה שחשוב שחזרנו באמת עם כל העדויות, וניגשנו לוועדה ביד ושם. תזכירי, מה זאת הוועדה הזאת? הוועדה הזו זה הוועדה שבאה לבדוק אם באמת מי שמגיש מישהו לקבלת האות של חסיד אומות העולם, שכמובן לא אות כספי אלא רק מדליה ותעודה. והנצחה בקיר. הנצחה על הקיר, שאכן היה איש כזה כי האישה כבר איננה, לא המצילה ולא הניצולה. צריך להגיד שביד ושם יש כ-28,000 שמות, רובם פולנים, שם הייתה רוב ההשמדה. אבל יש עוד בצרפת ובמקומות אחרים. אחרי הפולנים זה ההולנדים, אני עכשיו עשיתי שיעורים עם הנכדה שלי לפי הארצות. ההולנדים הם השניים. פולנים יש בערך 8,000, הולנדים... אז הגעתם לוועדה. לוועדה, מסרתי את החומר, לא הכרתי עוד את ליונל, תכף אני אחזור אליו, שהוא בן הכפר, ומישהי עזרה לי בעבודה לנסח בצורה רשמית את כל המסמכים. ושנה אחרי כן היא אכן זכתה בתואר. זאת אומרת, את דליה מירושלים, עשית עבודת בילוש ומחקר על מה שקרה למשפחתך בשואה, והבאת לכך שפה ביד ושם מעלינו, הוועדה הרשמית הכירה והנציחה את הגברת וירג'ין קנט. נכון. זאת ההגדרה.
וקלודין הגיע ארצה בטח. חכה, כן, אף פעם לא טסו ואין להם פספורטים הכפריים האלה, זה סיפור אחר. זה שבועת חצות. אז את אומרת, כמו שאמרנו, זה התחיל בחלום והפך למציאות. תגידי, מה הרגשת עם הניצחון הזה שלך, שבו הנציחו את זכר בעצם המצילה של תשמע, זה התרגשות מאוד גדולה וזה גאווה, והעובדה שזה לא נגמר רק ב-2006. אנחנו נפגשנו ב-2023 בשכונה. נכון. חזרתי אז מטקס בדרום צרפת והייתי מאוד נסערת. מה היה בטקס הזה? הטקס היה ב6 באוקטובר, יום לפני היום הארוך שלנו. בחודש מאי קיבלנו מייל שראש העיר הנוכחי, כי הם כבר התחלפו כל 4 שנים, רוצה לקרוא לכיכר, רחוב או איזשהו אתר על שם וירג'יני. ראש העיר הנוכחי לא מכיר אותי, אבל הוא כתב צרפתית יפה, שהוא רוצה שכל ילד, מרכז לילדים בעיקר, כל ילד שידרוך, שידע מה זה חסידי אומות העולם ומה היה במלחמה. מאוד התרגשתי, מתי נוח לכם לבוא? הוא שואל אותי. אמרתי, סוכות, הילדים בחופש, זה, אוקטובר 23. נסענו ב4 באוקטובר, אני ו2 ילדים. השלישי לא יכול היה, תמיד יש אחד משתמט. לא לסגור חשבונות בשבת. אז ב7 באוקטובר, ב6:29 בבוקר את היית שם. נכון, ב6 יום שישי. עשו את הטקס לפני השקיעה, כדי שהרב של אביניון יצליח להגיע. שגריר ישראל בפריז, שגריר ישראל בצרפת. אתם לא מבינים, זה היה מיני טקס הר הרצל. פתחו מרכז תרבות, נופש וספורט, שקוראים לו סנטר וירג'יני קונטה. עכשיו, המרכז הזה, תדמיינו את המתנ"ס הכי מפואר שאתם יכולים, בנו אותו מתחילת הקורונה, מ-2020, במשך 6-5 שנים. על שמה. על שמה. היא מופיעה על קיר ענק כזה, דליה, מגיע לך מחיאות כפיים. לא, כי אם את לא היית נחושה בעקבות החלום, ללכת אחרי הסיפור, כל זה לא היה. היא הייתה אלמונית עד היום. היינו באיגר הרמה של האנטי-אנטיסמיטיזם, והנחיתה, אני חושבת שעד היום לא התאוששנו. כן, אז זה נושא אחר, אבל נשאל רגע עם העניין של חסידת אומות העולם. מה הניע אותה, לפי מה שאת למדת, חקרת, דיברת עם קלודין, יש לנו 28,000, זאת אומרת, אנחנו יודעים שהיו חסידי אומות העולם, כלומר גויים, נדמה לי שעד היום אף יהודי לא קיבל חסיד אומות העולם. יש כבר? אין, נכון? לא יכול להיות. התנאי הוא שהם יהיו... נכון, התנאי הוא מ... אז את מחזקת את מה שאני אומר. נכון. אני רק מבהיר ש... יש גם סיני ויש גם במצרים. נכון. יש עכשיו ניסיון, יש ניסיון לתת נכון, ליהודי אומר דוקטור גולדשטיין. כתב מישהו עם עמותה שעוסקת בנושא הזה, כי יש כמה קריטריונים, והתקבלה החלטה? עוד לא, יש כמה קריטריונים. אוקיי, אז הנה אנחנו שימצא הראשון הזה נראיין אותו. אבל אני חוזר שוב לשאלה, מה למדת, מה הניע את אותה גיבורה? מאוד קשה לענות. היא לא הכירה אותה. אני, כן, אפרופו, יש באמת, לזה לא, אני מושג, רוצה אהבת לספר. הבריות? כשעמדתי לשאול באוקטובר הייתה ביום, אמרתי לשרלוט שיושבת שרלוט, על ידי בפילאטיס, שאני נוסעת לאן, אמרתי לדרום צרפת, לאן? אמרתי לאיזה כפר קטן לפרובנס, מה שמו קוויון? אומרת לי, בעלי מקוויון. מה הסיכוי שזה איזה מתנ"ס קטן בחוג פילאטיס, שוכבת בחורה, ואני באמת חור כזה, והוא מסכן, מאז אני הבנתי אותו קשה. דליה, זה מחייב אותי לספר בדיחה קצרה. איזה קיבוצניק הגיע לסין, רוצה טרמפ, עוצר לו סיני. שואל אותו הסיני, מאיפה אתה? זה מקום קטן, אין סיכוי שאתה. הוא אומר לו, איפה? הוא אומר, ישראל. ישראל? מאיפה בישראל? שואל אותו הסיני, מקום קטן אתה לא יכול להכיר. הוא אומר לו, לא תגיד, אומר לו, דגניה. אומר לו הסיני, דגניה א' או דגניה א'? טוב, אז זה הזכיר לי שאת אומרת, איך יכול להיות? הכל יכול להיות. שרלוט. שונטל, אני התקבלתי. ינצור שונטל, מה זה שרלוט? אוקיי, אז אנחנו חוזרים למה שהבנת, למניע של אותה אישה חסודה, בריאת הבריות, אוהבת בריות, מה למדת?
קשה לי קצת להגיד, אני מספרת את הסיפור בכיתות ו', יש לי שתי נכדות יותר גדולות מעלמה. את מופיעה עם הסיפור בבתי ספר. אני חושבת שזה גיל מאוד מתאים. אני שואלת את הילדים מה התכונות הנדרשות בשביל להיות חסיד אומות העולם. ואני כותבת לו, קודם כל אני מסבירה להם 4 שנים, כי לילדים קשה לתפוס את זה, אני אומרת להם, תחשבו כיתות ג', ד', ה', ו' שלכם. דופקים על הדלת 3 אנשים שאסור לכם להחביא. לכמה ימים הייתם פותחים את הדלת? 4 ימים? אולי. 4 שבועות? 4 חודשים? 4 שנים פנימות. אז אני שואלת, מה צריכים לתת להם? ואני שוב רושמת על הלוח. מזון, שתייה, מצעים, מגבות, הילדים מתחילים להתפרק. וכשאנחנו מגיעים לסוף הסיפור, אני שואלת, מה התכונות האופייניות לחסידות? קודם כל, אומץ וגבורה. זה מתחיל בזה, כמובן אהבת האדם הזה נדבר, אבל ההסתכנות. התחושה שהיא עשתה דבר שאסור במשך 4 שנים. לא יום, לא יומיים. וגם במהלך השנים היא הפעילה כוחות אחרים כדי למנוע הסגרה. נכון. עכשיו, הייתה איזו תקופה שאימא שלי עבדה בצבא האמריקאי במרסיי עם תעודת זהות בדויה שכנראה המחתרת הנפיקה לה. מצאנו את התעודה בשנים האלה, וקראו לה ז'וליאט פורניה במקום ז'וליאט פיירסיין. היא עלתה על אוטובוס, אימא הייתה מאוד טובה בשפות. אז היא כנראה תרגמה אנגלית, צרפתית, אנחנו משערים. היא יצאה מהבית? היא יצאה עם באוטובוס, כן, מהכפר. סיפור מדהים. נכון, נסעה למרסיי. וחזרה בערב למחבור. 90 קילומטר. ורק כשהייתי שם הבנתי 2 דברים. בגלבוטור? לא, אוטובוס. אוטובוס, דרך אגב, אמא שלו הייתה בטקס של מרכז שם, אמא שלי עונה עדיין בכפר. בקיצור, אני הבנתי 2 דברים על הילדות, כן. אני רוצה רגע לחזור לילדות שלנו בירושלים. איך השורשים שלנו היו מלאי סימני שאלה, הילדות הראשונית, ואיך הבנתי כמה דברים. למשל, למה אמא שלי לא אהבה חמניות, ובכלל אסוציאציה לפרחים צהובים. זה סיפור מדהים. אבא שלי היה חמניות זה פרח יפה, נכון, אבל זה לא פרח ששמים באגרטל, סליחה, וזה בשפה שלה. מה אמרת אבא שלך? היה גריאטר והיה מקבל סידורי פרחים, את הצהוב היא הייתה קוטפת בעצבנות. אמא. כן. עכשיו, כשהיינו שם, יש שם שדות תירס ושדות חמניות בגודל באמת של בן אדם, חמניה. אני מניחה שלילות שלמים הם גרו בקומת הקרקע של אותו בית של וירג'יני, שמעו שהגרמנים בדרך אקציה, הם ברחו מהחלון והתחבאו לילות שלמים, הגוף צמוד לענף של החמניה, והראש מתחת החמניה בלילות ירח, ושומעים כלבים, גרמנית, אני לא יודעת, תדמיינו, זה לא פרח לנוי. בסדר? עכשיו הבנתי למה... אז צהוב? לא. צהוב, אם אני הולכת לקנות פרחים, תקני לי ברעים. קודם כל, עד שלא אמרה פרחים, לא הלכנו לקנות, כי זה היה מבטא ברעים. היה קשה קצת בהתחלה, אחר כך ברעים, אבל לא צהובים. אז חמניות לא. עוד דבר הבנתי, אני בשנים האחרונות כשאבא חלה נסעתי איתה הרבה ביחד, הייתה לה איזו תנועה כזו בבוקר לקטוף את המצעים, כאילו להעיר אותנו במהירות ולאוורר, מהר, ולא חשוב. לא תני לי עוד דקה להתנמנם בחמימות של הלילה. חורף, לילה, שלג, מיד לאוורר, לפתוח תריסים. למה? עכשיו מעניין אם הציבור יכול להבין למה. יכולים לנחש למה? תראו איזה סיפור מדהים, תמשיכי. כשהגרמנים הגיעו לבתים של אוק, כשחיפשו חיפושים בבוקר, ואותה אישה או בעלת הבית או בעל הבית אמר שלא היו יהודים, חלון היה פתוח, הם קפצו שוב לשדות, הם היו שמים את היד מתחת לשמיכות. הגרמנים. זה היה חם. מחום הלילה. הבינו שהיו פה אנשים, הם היו יורים במצילה, הם היו אוסרים אותה, אני לא יודעת מה הם היו עושים. אבל הצורך להעלים ראיות. להסיט את השמיכה ולאוורר את החדר כדי שלא ירגישו את חום גוף האדם. כן, אנחנו סרוטים, הדור שלא דיברו... אז אמא שלך, גם ברחביה, שכאן בבוקר לגימנסיה, היא הרימה לך את השמיכה. כן, אני לא ממש זוכרת. אני זוכרת את זה בשנים האחרונות כשנסענו יחד. עכשיו, נחזור רגע לחמניות. בבקשה. החמניה זה אנשים חמה, כן, היא נוטה למעלה. אתה יודע, אליהו, מה קורה? אתה מבין בכל כך הרבה נושאים, אולי גם במדעי החמניות. מה קורה? זה רק אוכל גרעיני, זה הרבה, זה גם... מומחה גרעיני. מה קורה ביום אפור,
כשאין שמש, מה קורה לראש של החמניה? מלח. ממש לא. מתכופפת. החמניות פונות אחת אל השנייה בשביל לקבל חום ואנרגיה. וזה בעצם הבסיס של הסיפור שלי, שסבא שלי דפק על הדלתות, ואותה וירג'יני העבירה לו אור וחום. וזה הסוף, לא? אנחנו בדיוק בזמן. טוב, חברות וחברים, מחיאות כפיים. זה לא היה כל כך נורא, שנתיים פחדת לבוא, הוא מבין למה. זה מקסימה. וחסידת טובות העולם רשומה על שמך, ואת ממליכה, הכוונה שאתה פסיליטייטר, אתה יזמית לעניין. ואני שואל אותך שאלה אחרונה לסיום, אם יש עוד אנשים פה בקהל הנכבד הזה, שיש להם סיפור דומה כזה או אחר, אם זה בתוניסיה ואם זה בצרפת, אם זה בגרמניה ואם זה בקרואטיה, מה את ממליצה להם לעשות? אני ממליצה מאוד לחקור ולספר. אני חייבת לצטט את שי פירון. שי פירון. כן, הייתי בוועדת תרבות שהוא תכנן לעשות אגדה של השואה כשתוקרה ביחד עם אגדה של פסח, בינתיים זה קפה, אבל הוא אמר כך: צריך לזכור באחריות ולהעביר הלאה, כי יש לנו אחריות לזכור. רק אם נבין שהזיכרון לא מתמקד בעבר כי אם בעתיד, נוכל להחיות אותו ולשמר את מעמדו. איש חכם. הוא פירון ועד פורן. אז את אומרת לאנשים, אם בכלל הם מהססים, לא להסס. לא להסס, כי באמת, איך ייראה יום השואה בעוד 20-50 שנה? בהקשר הזה שהנכדים שלך פה, ואת פוגשת תלמידים צעירים. לגמרי. מה הצעירים האלה מבינים על התקופה הזאת? תשמע, אני חושבת שהיום הם מבינים, בטח מגיל 12 והלאה, שהיטלר זה לא אנטיוכוס או פרעה או נבוכדנצר. יש משהו בזה שזה סבתא של אבא שלה, שהוא מקרב לדבר שהם דור שלישי, רביעי בארץ. אני תמיד אמרתי, משהו שאני צברי, כשהייתי רבה עם אמא, אבל אני צברית, הגאווה הזו של להיות דור ראשון, דור ראשון לניצולי שואה. גאווה עולמית. הילדים שלי הם דור שני, יש לי כיום כבר דור שלישי. אני חושבת שאם סיפורים כאלה יעברו מדור לדור, יום השואה ייראה דומה לזה של עכשיו. הלוואי. דליה, תודה רבה. אנחנו ממשיכים בשבת תרבות, ואני מתכבד להזמין לבמה את קצין המשטרה בדימוס, תת ניצב אבי